לילה טוב, טקט תפילות לרמח"ל, תפילה נ"ב. אל אחד יחיד ומיוחד, הנזכר בשמותיך ומהם רועשים כל הצבאות שלך, הרי כולם נכללים בתורתך, וכך מתלהטים בכל העולמות בשעה שישראל העוסקים בה. עושה למען תורתך ותעביר מישראל כל חושך וכל צרה, שתהיה כופה בשמותיך כל מדרגות הטומאה, להתרחק מישראל עמך, ומיד יאמר בהם אשריך ישראל מחמוך עם נושב אדוני, ואתה על במותם ותדרוך, שאתה אלוהים אמת, ואלוהים אחרים הם אלילים שאין בהם כוח לפעול לפניך כלום. הרי ישראל בוטחים בך, ואתה עזר שלהם, שנאמר בך ישראל, בטח בשם, עזרם ומגינם הוא. הרי ביטחונם לפניך, מיד נאמר בהם מגן עזריך, ואשר חרב גאוותיך, וכולי לשועתך, קיוויתי אדוני. אז אנחנו עוסקים בשמות הקדושים של הקדוש ברוך הוא, שבהם תלוי כל הנהגת העולם, וככל שהשמות האלה יותר מתלהטים, אז גם הנהגת העולם היא על פי הדרך הראויה. ממילא אויבי ישראל מוכנעים, והטומאה מוכנעת. עכשיו, כל זה קשור לתורה, אז תכף נראה. אין אחד יחיד ומיוחד, הנזכר בשמותיך, אנחנו מזכירים אותך בשמות שלך, ומהם רועשים כל הצבאות שלך. זאת אומרת, על ידי הזכרת השמות, הדברים האלה, האמת, הם מאוד מדויקים. הרמח"ל טיפה נותן לנו הצצות לעניין הזה, בין היתר בדרך השם, בספר שלו. על ידי הזכרת השמות, מלאכים, פועלים, מהם רועשים כל הצבאות שלך, אז הרי כולם נכללים בתורתך. כאילו יש פה איזה סוג של הבחנה כזאת, חידוש כזה. הרי סוף סוף, כל השמות הקדושים האלה נכללים בתורה. אני מתחיל לתפוס מה קורה פה. זאת אומרת, עקרונית, היה אפשר לפעול את כל הפעולות האלה על ידי הזכרת שמות פשוט. השבעת מלאכים. כל מיני כינויים לקרוא בשמות של הקדוש ברוך הוא, ולפעול כל מיני פעולות, בעצם קבלה מעשית. אבל אין צורך, כי השמות האלה נמצאים בתורה. הרי כולם נכללים בתורתך, וכך מתלהטים בכל העולמות, בשעה שישראל עוסקים בה. זה החידוש. אז עקרונית, היה צריך אולי לקרוא לו בשמות האלה, לקרוא לו, להשביע את המלאכים, להגיד את הצירופים האלה, לעסוק בקבלה מעשית. אבל בעצם, אותה פעולה נעשית פשוט על ידי עיסוק בתורה, כי השמות האלה נזכרים בתוך התורה. זה כמו, מזכיר לי את התפילה הזאת, ענה בכוח גדולת ימיניך, שחיבר רבי נחוניה בן הקנה, שבעצם העיקר שם זה שם בן מבית, הראשי תיבות שם הם העיקר. זה מה שהיה קודם. א', ב' וג', ענה בכוח גדולת, ימיניך תתיר צורה, זה י', ת' וצדי. אז בעצם רבי נחוניה קנה, בן הקנה, סידר לנו תפילה שהיא תחנון נורמלי, שומרים אותו, אבל על ידי האמירה שלו, אנחנו בלי להרגיש כאילו אנחנו פועלים את השמות הקדושים האלה. ועושים את הפעולה שצריך, שהיא העיקר. אז עכשיו על אותו עיקרון. כמו מין תפילת רבי נחוניה בן הקנה כזאת, כל התורה כולה היא כזו בעצם. נראה את זאת פעם, הרי כולם נכללים בתורתך, וכך מתלהטים בכל העולמות בשעה שישראל עוסקים בה. עשה למען תורתך, ותעביר מישראל כל חושך וכל צרה. בעניין, אולי אני פתאום מבין, עשה למען תורתך, אולי למען זה שאנשים לומדים בתורתך. אז בזכות זה תעשה. ותעביר מישראל כל חושך וכל צרה. שתהיה כופה בשמותיך כל מדרגות הטומאה להתרחק מישראל עמך. ככה זה הפעולה שקורית כשהשמות האלה נזכרים. מיד יאמר בהם, אשריך ישראל מי חמוך עם נושע בהשם. בהשם דווקא, כאילו, בשמות הקדושים. ואתה על במותם ותדרוך, זה הכנעת הקמים בלינו לרעה, אבל יש פה דילוג בפסוק. אשריך ישראל מי חמוך עם נושע בהשם. ואשר חרב גאוותיך, ויכחשו לך אויביך, ואתה במותיך תדרוך, וגם עכשיו לדעתי לא ציטטתי את הכל. הוא עושה אותו, פה איזה דילוג עד הסוף של הפסוקים האלה, של הפרשייה הזאת.
אבל בכל אופן להדגיש את העניין הזה שאנחנו נושעים בשם, ועל ידי זה ממילא הבמות נדרכות, במות אויבינו נדרכות. שאתה אלוהים אמת ואלוהים אחרים הם אלילים שאין בהם כוח לפעול לפניך כלום. עכשיו הוא מדגיש את הדבר הזה שהשם הוא אלוהים אמת ולכן שמותיו וכינויו הוא אמת, הם פועלים. אבל האלילים אין בהם כוח לפעול, הם לא באמת פועלים. זה פשוט נגיד ככה, אולי זה היעדר הערת השמות הקדושים גורם לזה שכאילו הם פועלים. אבל זה לא באמת שהם פועלים. מה שפועל, זה פשוט אולי היעדר פעולה של הקדושה. אבל כשהקדושה פועלת אין שום מקום לפעולה שלהם, של הסתרה אחר. הרי ישראל בוט חיים בך, הנה מגיע הכיווי והביטחון. ואתה העזר שלהם, שנאמר בך ישראל בטח בשם, עזרם ומגינם הוא... אז הנה עכשיו... לא, סליחה, זה פסוק בהלל, פסוק הזה, והוא כאילו יוצר פה תלות. על ידי בטח בשם, עזרם ומגינם הוא. ישראל בטח בשם, עזרם ומגינם הוא. על ידי הביטחון, מגיע העזרה וההגנה. אני אוהב את הביטוי הבא, הרי ביטחונם לפניך, כאילו מנחה, אנחנו מגישים לפניך את מה? את הכיווי שלנו, את התקווה, את האופטימיות שלנו, את הביטחון שלנו, בך. הוא מוגש לפניך, הרי ביטחונם לפניך. מיד נאמר בהם מגן עזריך, ואשר חרב גאוותיך, וסוף הפסוק, ועתל במותם אותי תרוך, שעתך כיוויתי אדוני. אז נפעל את הפעולה הזו, לילה טוב.